הייתה סצנת מכות מאוד משמעותית, שלקח לנו קצת זמן, עד שאני דייקתי בטרנטינו שלי. והייתה סצנה עם אקדח. לא חושבת שאנשים יודעים שלהחזיק אקדח הרבה זמן זה נורא קשה. כבד? זה מאוד כבד. כמובן שסצנה לא מצלמים פעם אחת, מצלמים אותה מיליון פעם, מכל זווית אפשרית. אני זוכרת שבאתי יום למחרת לצלמים, פשוט לא יכולתי להזיז את הידיים, כל השרירי הידיים שלי היו תפוסים. הסצנה שמאוד הייתה קשה לי זה הסצנה שבה רן ואני הולכים מכות, זאת אומרת שיותר רן מפוצץ אותי במכות. זה לא באמת פגע בי האגרופים שלו. כל פעם הוא נתן לי אגרוף, הייתי צריך להוריד את הראש, היו מרחו לי דם, והייתי חוזר לפריים עם יותר דם, ואז הוא מביא לי אגרוף, הוריד את הראש, מורחים לי יותר דם, וחוזר לפריים עוד. וזה היה מין משהו מאוד טכני שהייתי צריך לשחק, כאילו אני חוטף מכות והכל דם וזה, אני מודה שזה לא היה לי קל. איי, מה אתה עושה? זאת אומרת, אם הייתי חוטף אגרופים באמת והיה הורד לי דם, אז היה לי הרבה יותר קל לשחק את זה. ושכטר, כמו השחקן הטוטלי שהוא, נכנס לתפקיד אולי קצת יותר מדי. סצנת המוות בסרט, כשנכנס הממד הרגשי יותר. אז מלבד הפן הטכני, את הסצנות של המוות ולגעת עם שחקנים במקומות האלה ולגרום לזה גם לראות ריאליסטי ולא גדול מדי, זה היה המקומות שהכי דרשו הכי הרבה דיוק ודרשו הכי הרבה, כי אתה לא יכול לתכנן את זה. אתה לא יכול לעבוד עם שחקנים בחזרות על הרגע שבו הם משחררים את נשמתם לבורא. אתה חייב למצוא את הרגע הזה על הסט ולפעמים לוקח 10 דקות להגיע לזה. לפעמים לוקח כמה שעות להגיע לזה, ואתה צריך לחכות שזה יקרה. אז שום הבחינה הרגשית, זה היו הסצנות הכי קשות, שדרשו הכי הרבה סבלנות מצד כולם, ואני שמח להגיד שהסבלנות הזו השתלמה. לראות את השחקנים האלה נוגעים באיזושהי נקודה כזאת, בסצנות כל כך עדינות, היה שווה את זה. ארון יסכם אחר כך מה שאני אמרתי עושה. לא, פשוט זה נשמע כמו סרט אירופאי עכשיו, כזה כבד, מעורר, נוגעים ברגע הזה. אנחנו נוגעים שם במקומות רגשיים. משעשע.